מוגוביסטים יקרים, הרי החדשות מפי חכמון, המוגובי הכי מעודכן. ההתגייסות למסעת הקרחון הייתה מרשימה, אך ההצלחה הייתה חלקית. במהלך המבצע התגלה פתח סודי למערה מסתורית. צוות של מוגוביסטים ותיקים, חברי הצוותים, יצאו במשימת חילוץ אל מעמקי האדמה. בתוך מבוך הציב צלמוות מכונה פלאית המייצרת קרח ויוצרת את הקרחון הענקי שגורם להקפאה של עולמנו. אנחנו חייבים לעצור את המכונה. מאחר והמערה מסוכנת וצרה, החלטנו לארגן קבוצות שיצאו למעמקי האדמה בין השעות 6 עד 8 בערב. שימו לב, ההליכה במערה מסוכנת. צפויים במכשולים רבים שיציב צלמוות, כמו גם תיבות אוצר. לפני יציאתכם לדרך, קראו את המוגופדיה שהכנו עבורכם בנושא צבא הנאצ ינצח. עדכונים נוספים בהמשך. עד כאן חכמון.